אני ערבייה מוסלמית שגרה ברמת אשכול. אני רוצה לדעת אם את אוהבת לרקוד את השיר, האם יש לך את מחמד ואיזה חיה את אוהבת. אני מאוד רוצה לדעת איזה סוג דתיה. בברכה, סמר. זה קצת מלחיב, היא ערבייה, היא כאילו לא כמונו. ואנחנו עוד נלחמים בסוג שלה. מה את פוחדת? מה את לא בטוחה בעצמך? אולי לא יקבלו אותך. למה לא יקבלו אותך? אסור שבת יהודיה ובת גויה ילכו ביחד? יהודי יראה ערבי גוסס, הוא ירים אותו ויטפל בו. ערבי יראה יהודי גוסס, הוא לא יטפל בו. בת ישראל, בת של מלך, צריכים להתנהג בהתאם. יודעת שאת מוסלמית, נכון? תתגאי במה שאת. הם טובים, אנחנו טובים, אין לנו מה לעשות ביחד. תמיד יש את העקיצה בין היהודים לערבים. כן, אבל סמה, זה משהו אחר כאילו. כל בן אדם ירצה חברה כזאת.